אנחנו בספר עליונות אלוהים, בחלק שני, בעמוד 239. רגשות אשמה, מהו שורשם? הלאה, לקרוא. והשורש של הכל... שזה בעצם מסביר למה יש לבן אדם רגשות אשמה. והשורש של הכל הוא ידוע, כי הוא האחדות של המציאות. ואף על פי כן, ברמת הלבושים של הנפרדות... מה זה אומר, תצרי? רגשות אשמה, מהו שורשם? למה יש לבן אדם רגשות אשמה? תשובה. השורש של הכל הוא ידוע, כי הוא האחדות של המציאות. זה קודם כל אומר לך, אתה יודע למה הכל אחד, אין שאלה מהו שורשו. תזכור, השורש של רגשות אשמה זה אותו השורש של כל שאר הדברים בעולם. זה קודם כל התשובה הכללית. עכשיו, ברמת הלבושים של הנפרדות, עכשיו בוא נראה לך איזה שכל מלובש ברגש הזה. ברגש הזה. אבל קודם כל תזכור את התשובה הכללית, אתה יודע למה של רגשות אשמה, מאותה סיבה שיש דינוזאור. או מאותה סיבה שאין דינוזאורים, זה לא משנה. אתה יודעת למה שאני הולך לקשות השמה? מאותה סיבה שהג'וקים עפים בעבים. זה הסיבה, אותו סיבה אחת לעקוב. אבל כרגע אנחנו נכנסים לצמצום ולהסתגל. אוקיי, ואף על פי כן? ואף על פי כן, ברמת הלבושים של הנפרדות, מי שהתבונן נראה כי רגשות האשם של האדם נובעים בגלל רגשות הגאווה שלו, שהם נראים כהפוכים וכמנוגדים לרגשות השמה. אז מה כתוב פה? שרגשות השם של הבן אדם נובעים רק בגלל שיש לו גאווה. עכשיו לכאורה זה נראה הפוך, כי הוא מרגיש השם כי יש לו גאווה. אתה יכול להגיד יש לו רגשי נחיתות ולכן הוא מרגיש השם. נכון. נגיד הוא מרגיש גאווה ולכן הוא השם. בוא נראה. והעניין הוא? כי יש שני מצבים בפעל. שני, מה? והמצב? נמשיך לקרוא. הגאווה בגלל שאדם אומר, הוא לא מאמין שהוא עושה את זה. לא, כתוב בגלל שיש לו רגשות גאווה, לכן יש לו רגשות אשם. אתה תפרק מה הקשר? בגלל שכן יש לו רגשות גאווה, לכן יש לו רגשות אשם. כן, אז אני מסביר למה. למה? בגלל שאתה אומר, אני? אני עשיתי את זה? אני? אז זה ואז נובע רגשות אשם, לא יכול לסבול את זה. והעניין הוא? כי יש שני מצבים בלבד. אבל המצב הראשון הוא שאדם יש לו גאווה אמיתית ורגשות אשם אמיתיים. דהיינו, שאדם מבין שהוא אלוהים, וממילא הוא עצמו אחראי לכל הדברים שקורים בעולם. שזאת שלמות הגאווה, וגם שלמות רגשות האשמה בו זמנית. וכאשר האדם מבין שהוא באחדות עם המציאות, אז טוב לו תמיד. כי אצל אלוהים לא באמת שייך רגשות אשם, משום שאצל אלוהים אין טוב ורע, וממילא לא שייך להרגיש אשמה כלשהי. זאת אומרת, אמרנו ככה, רגשות אשם בפשיטות, בואי תקריא עוד פסקה, נו, בואי נסיים את זה. ואם האדם מזדהה בטעות רק עם האני הנפרד המצומצם, רק עם האני הנפרד המצומצם, על ידי זה האדם גם חווה מצד אחד מחשבות גאווה מטופשות, שנדמה לאדם שיש בו דברים טובים, שאלו מחשבות מטופשות עבור מי שהוא באמת אלוהים ואחראי לכל מה שקורה. ואז כאשר יש לאדם הזדהות עם האני הנפרד שלו, אז ממילא יש לו גם רגשות אשם על אותם הדברים שהאני הנפרד הזה אחראי להם. ובסיכומו של דבר, על האדם להבין שאין שום אשם ושום גאווה כלל, כי הכל אחד אמיתי ממש. אז מה זה אומר? פשוט, יש שני מצבים. או שאתה יודע, קודם כל בפשיטות, למה יש לך רגשות אשם? כי אתה מאשים לעצמך על כך שעשית משהו. עכשיו יש לך גאווה, אני עשיתי, ולכן אתה מרגיש אשם. עכשיו יש שני... רגע, בקשר לגאווה קצת... מה זה רגשות אשם? אני אשם בכך, זאת אומרת, זה היה בשליטתי, זה בכוחי, ואני אשם בכך. אני עשיתי רע, מה זה רגשות אשם? אני עשיתי רע. הבנתי. עכשיו... וגאווה, ומה קשר לגאווה? אם אתה אומר, אין לך... תראה, אם מישהו רוצח מישהו, אתה לא מרגיש אשם, כי זה לא קשור אליך. אבל אם אתה אומר, לא, זה אני הפעלתי אותו, אז יש לך רגשות אשם. לא, אבל מה הקשר לגאווה עדיין? גאווה, הכוונה שאתה מייחס לך את הפעולה. אתה מייחס את הפעולה לכוחך. אז אם אתה אלוהים, אתה גם גאוותן הכי גדול. שנייה. אם יש לך גאווה הכי גדולה, שאתה אומר, אני אלוהים, אני עושה את הכל, אז יש לך גם רגשות אשם הכי גדולים. אני אלוהים, אני עושה את הכל, אני אחראי לכל הפשעים, כן? אבל בגלל שאתה אלוהים, אז גם אין לך שום בעיה שאתה אחראי לכל הפשעים. אוקיי? זאת אומרת, אם יש לך גאווה בשלמות, אז מצד אחד כאילו יש לך רגשות אשמה לכל, אבל מצד שני גם מגיע לך קרדיט על הכל, אל תשכחו את זה, אלא אם גם הוא לא רק רע, הוא עושה דברים טובים במרכאות. אבל בתכלס אם אתה אלוהים, אז אין לך, אה? לא, לא, זה לא ככה, זאת שאמרה לך שהיא לחוצה מכך שהיא רצחה את האנשים באיתמר, הייתה צריכה ללדת את זה, אבל גם את גרנט לזה שיוולדו אנשים לאזן אותה. יש שני ממש, נכון? כן. כי היא הייתה בחוויה של האשמה, אבל היא לא הייתה בחוויה של... הגאווה.
של של הטוב, של הפרגון. נכון, אני שומע מזה, נכון, אתה שומע, אתה יודע לך גם, אנחנו מייחסים לך גם את כל הדברים הטובים, לא רק את הרעים. באמת, אז בסדר, יש איזון. אוקיי? עכשיו, אז מי שיש לו הבנה שהוא אלוהים, אז מצד אחד יש לו הכי הרבה גאווה. מצד שני, ובגלל הגאווה שהוא אומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את כל החיל הזה, לא רק את החיל הזה, עשה לי את כל הדברים שבעולם, אז במילה, הוא גם אשם בכל מה שקורה, אבל גם הוא אחראי בטוב לכל מה שקורה, ובגלל שהוא אלוהים, זה לא משנה לו, אשם, לא אשם, אין לזה משמעות עבורו בתכלס. אבל, ואז במילה לא שייך אצלו רגשות אשמה, וגם לא שייך אצלו רגשות גאווה. לא שייך, כאילו, אתה יודע, אני הצלחתי, זה מה, אתה אלוהים, אתה עושה כמה שאתה רוצה, כאילו, מה העניין? אז אין לו לא גאווה, ולא רק שאתה שם. נכון, לא, יש לו גאווה, ולכן אין לו את ההפך של הרגשות אשמה, אין לו נגיד את הפרגון. אין לו את ההערצה העצמית. נגיד את ההפך של הרגשות אשמה, זה ההערצה. אז הוא לא מעריץ את עצמו על שום דבר, הוא לא מפרגן לך, הוא לא מחמיא לעצמו ולא משהו כזו. אז מה המשמעות של להגיד גאווה? אז זה לא משהו. בגלל שאתה מייחס את הכל לעצמך. זה נקרא גאווה וזה נקרא גאווה? כן, אנשים קוראים לזה גאווה, להגיד שאתה אלוהים. זה גאוותה. זה יכול להיות גם טיפש. הרי מה קרה לבחורה? הרי מה קרה לה? אתה אמרת לה, זה את אשמה. אתה בעצם קיבלת אותה, אמרת לה דיברת, את אלוהים, את אחראית. אז היא ישר חוותה רגשות אשמה. כי לא נלך את זה עד הסוף, כי אם את הולכת עד הסוף המהלך, אז זה משום בעיה. אתה יודע שבלכת בבני אדם רגילים, זה לא מנחם. רק שתדע שכל מה שאמרת עכשיו לא נכון, כי בני אדם רגילים זה כן מנחם, אם הם מבינים את מה שאמרתי. תקשיב, זה מדע מדויק. מי שכל כולו יהיה בחוויה שהוא אלוהים, מסתכל על זה בפרספקטיבה הזאת, אז אין לו שום פשוט השם. אז אתה מוסיף שבני אדם מבינים בדרך כלל, כשאתה אומר את מה שאמרת עכשיו, לא מבינים את מה שאמרת עכשיו, אם אתה מוסיף את המילה מבינים. כי בן אדם לא, עדיין הוא כאילו תקוע עם ה... אפילו אתה יודע, תשמע, אתה בורא את העולם. כן, אני אחראי את המה. כי הוא לא מאמין לזה. אני לא מסכים איתך. למה אני לא מסכים איתך? כי אתה יכול לאזן את זה, באותה עוצמה שהוא מבין שהוא אחראי לרצח, תאזן את זה עם ההבנה שהוא אחראי לדבר טוב שקרה. אבל זה בכלל הייתי אחראי, רק אמרתי, את זה הביאה בשנייה אליה. באותה עוצמה שהיא משוכנעת שהיא אחראית לרצח, באותה עוצמה היא אמורה להיות משוכנעת שהיא אחראית למשהו טוב. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה, שהבן אדם קל לו... רגע, לא, כי מאותו מקום שהיא אומרת, אני אחראית, הרי למה היא חושבת שהיא אחראית? כי אלוהים, אז אם אתה אלוהים, אתה אחראי לעוד דברים. גם קל לה יותר לקחת רגשי אשמה, אנשים אוהבים להתאבק. או, בסדר, אתה יודע, אני לא מסכים. זה לא מסכים. כי אתה אמרתי אלה שלו. לא מסכים. מה שקרה, אני לא מסכים. מה שקרה, שבאופן נסיבתי בלבד, אתה אמרת לה שהיא אלוהים דרך דבר רע. יכול להיות מצב הפוך, שהיית אומר לה, אתה יודע, את צריכה להיות מאושרת מזה שמדינת ישראל קמה, כי את אלוהים זה בזכותך. אז הוא אומרת, איזה יופי, וזה הייתי אומר לה, אבל אתה יודע, אבל את גם אחראית לרצח באיתמר, וזה המאזן לה. במקרה, קודם כל היא נפלה על האלוהים, על הווריאציה, אז זה כל הסיפור, זה יכול להיות הפוך. אני לא פשוט אומרת, גם אנשים הרבה פעמים, או אנשים דתיים, או דמות להם, אלוהים עשה את זה, בדיוק כמו שהוא עשה את זה, אתם מבינים? כאילו אם אתם מאמינים ויודעים שזה הוא הכל, אז הוא עשה את זה, נכון? או שאם מישהו אחר עשה את זה, אז יש, אז כבר אין אחד, אז אומרים לי, נכון, נכון. כמו שאומרים, זה שאומרת, ישמור השם, ישמור השם ממי? ממי ישמור השם? תכף נדבר גם על הנושא הזה, טוב בוא נתקדם, אבל אם האדם מזדהה בטעות רק עם האני הנפרד שלו. עכשיו, זה לא אומר שאתה לא אשם, יש גם אני נפרד, שהאני הנפרד, אתה אחראי לדברים מסוימים, לדברים אחרים אתה לא אחראי, עד כמה שאתה מזדהה עם האני הנפרד שלך, אתה מצומצם. אבל אם אתה מזדהה רק עם האני הנפרד שלך, על ידי זה יש לך גם בונוס, שאתה חווה מחשבות גאווה מטופשות, שאתה אומר, הצלחתי להשיג, הצלחתי, כי אם אתה אלוהים, למה זה מחשבות גאווה מטופשות? כאילו אתה פתאום, כי אם אתה אלוהים, אז מה שייך, זה כל הכבוד לי שהצלחתי לכתוב ספר, אנו ברצינות, זה רציני. אבל אם כאילו, מה, אתה כדי כך טיפש, אתה מצליח תמיד, מה זה צריך לכתוב ספר? אבל, ואז אתה כאילו טוב לך מזה שאתה הצלחתי, אבל בצד שני, אתה גם העונש על זה, על זה ששכחת שאתה אלוהים, והלכת לאכול מאכלים מקולקלים, מה למה מאכלים מקולקלים? ואומרת, קיבלתי אהבה מזויפת, כן, אבל עכשיו מצאתי עוד דבר למנות ממנו. לא מספיק לי שאני אלוהים, אני נהנה מהכל, אני רוצה להגיד שאני גם נהנה מהכל, ואני גם נהנה מכך שהצלחתי משהו מוגדר.
הצלחת משהו מוגדר. העונש על זה שעכשיו גם נכשלת משהו מוגדר. מה זאת אומרת נכשלת? אם אתה אומר אני אלוהים, והכל טוב. אז הכל נגמר. טוב. עכשיו, אבל אם אתה אומר, לא, אני לא מספיק לי שאני אלוהים, אני רוצה מעבר. מה, אני רק אלוהים? לא מספיק, אני רוצה גם לחוות הנאה מצורה מסוימת. וזה מה שעושים. נכון. ולכן, המחיר, יש עלות. העלות, ההנאה, כדי להנות מצורות מוגדרות, יש עלות. העלות היא שיש גם סבל מצורות מוגדרות. אתה רוצה להנות מצורות, אתה אומר, אני לא מספיק לי הנאה בלי צורה. אני רוצה הנאה בלי צורה פלוס עם צורה. נכון, שזה האחדות. כן, אז לא, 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 זה בסוף, לא משנה, לא משנה. מההיבט שאתה נהנה מצורה, באותו רגע נכנסת לרובריקה של סובל בגלל צורה. אלא אם כן כבר הגעת לאחדות. וגם אז אתה סובל בגלל צורה. לא, גם לא, כי כשאתה בצורה, זה לא יכול, אז אין לך בעיה. אוקיי, אז תמיד יש את החסד, יש את ה... והוא רוצה. אה, זה משהו אחר, לא משנה, לא משנה באחדות. בתכלס, יש את אלוהים. שהוא הכל היה לו טוב, אמר, מה פתאום הכל טוב? בוא נעשה יותר טוב. אין בעיה, אוקיי, רע, טוב, בוא נעשה יותר טוב, אבל המחיר של זה שאתה עושה יותר טוב הוא בכך שיהיה גם רע. אבל המחיר זה... ברגע שאמרת זה יותר טוב מזה, בעצם אתה אמרת יותר טוב מזה. יש מחיר. בעצם אמרת יותר טוב מזה, בעצם אמרת יש גם רע. כי אם זה יותר טוב מזה, אז זה רע. יש הבדל, זה כבר ההבדלה. אז למה הוא עשה? למה יש נפרד? לא, זה לא תשובה. לא משנה מה רציתי לשאול, זה תמיד מתגלגל למה יש נפרדות. ולכן התשובה היא אותה תשובה, ועכשיו תשאל בכל זאת. למה שתבין שאותה תשובה זה בסוף, בסוף זה למה יש... טוב, השאלה זאת התשובה. למה הוא עושה שיהיה תג מחיר? הוא לא עשה שיהיה תג מחיר, זה מהות ה... הוא רצה להיות מצורה, אני מבין. אתה אומר שיהיה כל יכול, שיגיד שיהיה אפשר גם להיות מצורה. מצורה בלי תג מחיר. נכון, נכון. זה התשובה בעצם. התשובה היא נכון, זה מה שהוא עשה. רק אתה לא מבין את זה, אתה חושב שיש תג מחיר. אתה לפני הגדת שיש תג מחיר, אמרת, שים לב. תקשיב, תקשיב, אני יכול להגיד לך לא, אפשר להיות מצורה, ואף על פי כן זה יישאר שלם. מה זה שאלה? נכון. למרות שגם אז תהיה שאלה, למה הוא צריך את זה? לא, זה כבר שאלה ממש נפרדות, זה כבר... אתה אמרת משהו לא הגיוני, בעיקרון, כי זה לא אי אפשר. למה? הוא לא עשה את זה כי אי אפשר, כי כל הרעיון של ליהנות מזה יותר מזה, ביותר, בעצם אמרת שמזה זה פחות. אלוהים אומר, אני אוהב את הכל באותו מידה, אבל הוא אומר, עזוב, אני כל כך אוהב את הכל באותו מידה, בוא נעשה משהו אחד יותר. מה בעצם הוא אומר? אני רוצה לו משהו אחר פחות. במהות, במהות של הלאהוב יותר, זה בעצם לא פחות משהו אחר. במהות של לאהוב זה גם כן. במהות של לאהוב יש את זה. במהות של ההפרדה יש לך את הקונטרה. הבנו? וזה הסבל? וזה הדברים? כן. זה רעיון הסבל. עכשיו, אם יש לך רק את הנפרד, אז אתה רק בנפרד, אם אתה... וכו' וכו'. הבנו? כן.